תרצה רחוק, תרצה קרוב אליי. בלקוני TV תל אביב, אני מישקה ואנחנו נמצאים פה על הגג המטורף של העירייה. איתי נמצאת לונה אבו נסר שהולכת לבצע לנו את השיר רכבת. לונה אבו נסר רכבת, תהנו.
מטושטש אחרי המסע, לא יודעת מי עלה ומי ברח, לא ברור אם לצחוק או לצעוק, רגליים באוויר כל יום, לנסוע, לפרוח, להרחיק, להדחיק, במבט מטושטש אחרי המסע, לא יודעת מי עלה ומי ברח, לא ברור אם לצחוק או לצעוק, רגליים באוויר כל יום, לנסוע, לפרוח, להרחיק, במבט מטושטש אחרי המסע, לא יודעת מי עלה ומי ברח, לא ברור אם לצחוק או לצעוק, רגליים באוויר כל יום, לנסוע, לפרוח, להרחיק, במבט מטושטש אחרי המסע, לא יודעת מי עלה ומי ברח, ועכשיו בחזרה לקרקס, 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 בחזרה לקרקס. יס! לונה אבו נסאר עם רכבת, מדהים. קודם כל אנחנו ממש שמחים שאת פה, חיכינו לך המון זמן. השיר הזה הוא בעצם מאלבום הבכורה שלך, נכון? נכון, כן. והאלבום הזה בעצם הופק במסגרת הלימודים כפרויקט גמר? נכון, כפרויקט גמר, ומאז יצא כאלבום ועשה דרך, ועכשיו מתכוננים לאחד אחר. מעולה, וגם האלבום הזה הוא בעצם גם בעברית וגם בערבית. נכון. ואיך בעצם בחרת איזה שיר לשיר באיזה שפה? אני לא מגבילה את זה כל כך, פשוט כשהלחן אצלי בא לפני המילים, והלחן דורש את השפה שהוא רוצה בעצם, ואז יוצא מה שיוצא. בעצם הלהקה שלך מורכבת דרור רותם וסתיו ליפיץ. ודרור את הכרת בלימודים, נכון? נכון, והוא הפיק את האלבום, וגם הפיק את השני. מתי בערך הולך לצאת האלבום הבא? אינשאללה, השנה. מעולה. אז לונה אבו נסאר, תודה רבה לך. אנחנו פה בבלקוני תל אביב, אתם מוזמנים לעשות לנו סאבסקרייב לערוץ, לעשות לנו לייק בפייסבוק, לעשות ללונה לייק, ונתראה, נתראות. Back in ETV.